חז"ל אומרים אמור ואמרת, להזהיר, מה זה אמור ואמרת? יש פה כפילות. אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם. אמור אל הכהנים בני אהרון, לנפש לא יטמא בהמה. או ואמרת עליהם, מה זה אמור ואמרת? זה כפילות. אומרים חז"ל אמור ואמרת, להזהיר גדולים על הקטנים. מה זה אומר? שהאנשים הגדולים מוזהרים, הכהנים, על הבנים שלהם הקטנים שהם כהנים קטנים, להזהיר אותם מגיל קטן שלא יטמאו טומאת מת. לכהן אסור להיטמא למת. כהן אסור להיות בהלוויה בתוך דלת אמות של מת. אסור להיכנס לבית קברות. אסור לו להיות במקום שמעיל על מת. מה זה אומר? אם יש מיטה של מת, מתחת לעץ או מתחת לבית, אפילו אם המת שם והוא עומד פה, יש גג אחד, הוא נטמא בטומאת מת, הוא עובר איסור דאורייתא. הוא מקבל על זה 39 מלכות. חמור מאוד. אז לכן צריך לשמור, האבא אמור לשמור על הבנים שלו, שלא יחטאו. להזהיר גדולים על הקטנים. וזה לא רק מדובר על כהנים. כל אדם ואדם בעולם צריך לדעת שהוא מצווה לחנך את בנו. ולשמור אותו, ולמד אותו דרכי אמונה, דרכי יושר, ללמד אותו דרך התורה, שילך בקו ישר, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יסכים לעשות ממנו. כמו שאנחנו רואים, שבאמת בבר מצווה, האבא אומר, ברוך שפיטרני מעונשו של זה. איזה עונשו של זה? עד הבר מצווה, כל העונש של העבירות של הבן, האבא מקבל אותו. למה? למה לא שמע אותה עליו? אתה היית צריך לחנך אותו. הוא עשה טעות, אתה משלם. אז בבר מצווה, ברוך שפיטרני, היום הוא גדול, הוא כבר אחראי לעצמו. סיפרתי לכם, פעם היינו פה, ציון זוכר את זה, היינו פה בבוקר ו... יודעים, יש מסכנים, אנשים רחוקים מתורה, לא יודעים כלום, אז הוא בא עם הבן שלו בר מצווה. באו כמה אנשים, דודים וזה, אז הם באו לפה. אתה יודע, יש כאלה מניחים תפילין בכבוד הבר מצווה, אז בכלל לא יודעים איך מניחים, אחד שם את התפילין לאוזן, אחד שם... מסכנים, לא יודעים כלום, ממש מבין. כואב לראות, התפילין שהם פותחים אותם, אתה רואה שהכל דבוק, מרוב שלא פתחו אותם. אתה רואה את החתן בר מצווה, שמו לו תפילין, מסכן בא עם קודשים כאלה, והתפילין היו בפנים, אתה לא רואה את התפילין בכלל, הם מתחבאים בתוך הקוצים שלו, לא רואים כלום. עכשיו, כשהם עלו, כשהוא עלה לתורה, הוא קרא. אז אמרו לו, תגיד, ברוך שפיטרני עם עונשו של זה. שים יד על הראש ותגיד. אז האבא צריך כביכול לשים יד על הראש של הילד ולהגיד, אז הילד שם יד על הראש של אבא שלו ואמר, ברוך שפיטרני עם עונשו של זה. איי, ואי. האמת שהוא צודק. האמת שהוא צודק, פטרני מעונשו של זה, אבא שלו, אני לא יודע לאן לקח אותו מסכן, כיוון אותו הפוך. אבל זה נורא ביום. תדעו לכם, ילד שגודל בלי תורה, אני אומר לכם את האמת, אתה רואה ילד בא לבר מצווה וכזה תלוש, נקרא לך הנשמה. אתה מסתכל, אתה אומר, ריבונו של עולם, הוא לא יודע כלום. הוא לא יודע מה זה תורה, הוא לא יודע מה זה שמע ישראל, הוא לא מבין מה זה התפילין האלה, מה זה הקופסאות האלה, הוא יודע מה רוצים ממנו. הוא בטוח שזה טקס שצריך לעשות צמים, שמים בארון ולהתראות, ביי. יש עניין להצטלם יד הכותל, אמרתי לכם פעם, לפני שנים, לא זוכר, אולי 8-9 שנים, בירושלים, יד הכותל המערבי, הרב של הכותל מצא בתוך הצפרדיה, עשרות זוגות תפילין בתוך הזבל. מה, מי זורק תפילין בזבל? אז הוא עשה בירור מהיר, אמרו לו, עכשיו היו פה בית ספר חילוני, עשו בר מצווה מרכזית לעשרות נערים. אז הוא קרא למנהל, אמר לו, תגיד לי, הייתכן? אתם זרקתם תפילין בפח? אמר לו, כן. אבל מה זאת אומרת? אמר לו, תשמע, מה זאת אומרת? אני לא מבין מה אתה רוצה. עשינו את הטקס, נגמר הטקס, זהו, זרקנו בפח. הבנתם מה... מה ההבנה שלהם? תפילין זה משהו שמשתמשים חד פעמי, שמים, זורקים לפח. זה מטורף. זה מטורף. אם שבוע שעבר אחים יקרים היינו ביום השואה ויהודים היו מוכנים למות כדי להשיג תפילין. למות כדי להניח פעם אחת תפילין. למות כדי פעם אחת להדליק נרות חנוכה, פעם אחת לעשות ליל סדר, לאכול כזית מצה. הם מוכנים לתת את כל חייהם בשביל זה. הייתכן חיים יקרים שכאן בארץ הקודש, זה מה שקורה לנו אולי מתחת לאף. עד כדי כך, שילד לא מכיר את אמונת אבותיו, את אמונתו, את השורשים שלו. הייתכן? איך לא נצוות לנו הנשמה, הנפש, הלב, החיים שלנו לא נקראים, ריבונו של עולם, מה הולך כאן? יותר משתי מיליון ילדים היום לא יודעים מה זה שמע ישראל, אתם קולטים על מה אני מדבר? הקשר שלנו עם אבא שלנו, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, אדמו"ר מקדיב עליו בשלום, ששבוע שעבר נפטר, כל חייו זה היה הדרת האמונה והעניין של החדרת
השמה ישראל בקרב ילדי ישראל ובקרב גדולים בישראל. שיש כאלה כמו ילדים. הוא בגיל 40 לא יודע מה זה שמה ישראל. זה פשוט מטורף. אבל האדם הזה בא מהתופת. ואתה האדם הזה היה בתוך תופת. הוא היה אצל דוקטור מנגלה, ימח שמו ויאבד זכור. רבותי, יש ספר, קוראים לו, הייתי עוזרו של דוקטור מנגלה. אני מבטיח לכם. אני קראתי אותו פעם, מי שיקרא אותו לא יישן לילות. אי אפשר להבין בשכל אנוש את גודל העינויים והטירוף מה שעשו שם לבני אדם. מעבר האדמו"ר מקלב שם, אז השם יצילנו. הוא דמות צהל מאש. בן אדם נפטר בגיל 96 שנה, אתם מבינים מה זה? איך אפשר לשרוד עם נפש כזאת 96 שנה? על מה הוא חושב? קדימה, הוא ראה את האחים שלו, האחיות שלו, ההורים שלו, כולם נרצחים למול העיניים. אפשר לקלוט דבר כזה? מה כאב לו? מה? מה הייתה הנקמה שלו בגרמנים? אתם יודעים מה הנקמה שלו? עם ישראל חי וקיים. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. זה הנקמה.